מציאות רבודה. ממש עם הפלאפון, אתה רואה את המנהרה, יש שם משחק חלקון, משחק חלקון. השנה לא רק שאנחנו חוגגים 70 לישראל, אנחנו באינטל גם חוגגים 50 שנה לאינטל. ובישראל, 50 השנים האלו, חמשת העשורים האלו, החלו כאן בחיפה, במפרץ. ולאורך השנים, המקום עם העוגן החזק ביותר לפעילות שלנו הוא כאן. תודה רבה על כל מה שאתם מאפשרים לנו ועוזרים לנו ועל השותפות.